עוד פיגוע הסברתי. הקואליציה הזו מאשימה אותנו שאנחנו פעילי BDS. אבל במציאות מי שמפיקה חומרים לתנועת ה-BDS העולמית היא שרת התעמולה גלית דיסטל אטבריאן, שתנועת ה-BDS לקחה סרטון שלה וללא עריכה שידרה אותו לכל העולם במסגרת הקמפיין של שונאי ישראל. היחידה שמאפיקה סרטונים ל-BDS זו את. תנועת ה-BDS לקחה את הסרטון שלך, לקטע אותו בלי לערוך בכלל. את פיגוע הסברתי ומוטב שתסגרי במשרדך בהקדם האפשרי, כי כל שנייה שאת שם זה נזק היום ונורא לישראל.